מה הולך, סימה? ליבי. טוב לראות אותך. ליבי שלי. מה העניינים, מאמי? בסדר. בדיוק אורית עשתה לי לפני כמה ימים יום הולדת. 50. עשתה לי מתנות. איזה אורית? מתנות אורית, שעוד מי מעט זאת? גם חוגגת 50. מי זאת? מי זאת? נו, זאת שעבדה פה. את זוכרת? מי זאת? ראש צוות. מלמטה? אחראית כזה על המון דברים. מלמטה. יפה זאתי. עם השיער הזה? כן, כן, עם הקרב. כוסית. כוסית על, לא סתם כוסית. כל הזמן הייתי עם המטאטה ככה מסתכלת, ככה, זה תיק בורחת, מסתכלת, יש לה טליה. וואו. יש לה טליה, לגמרי. כן. אתה רצינית קצת, המון על העבודה, עבדה קשה. כן. עבדה קשה. קודם כל היא בתפקיד מאוד מאוד גדול. בחירה ראש- הייתה. כן. אבל שמעתי שהיא לא בעבודה עכשיו עכשיו. היא בחופשת מחלה. מה יש לה, גריפה? מה יש לה? יש לה סרטן. מה יש לה? סרטן. סרטן, לא יש שם אבל לשמוע. בחזה, והיא עברה מה, עשה לה בציציה? הורידה. מה זה כן, הורידה? יש לה ציצי חדש. פשוט, הורידה ושמו אותו, מה עשתה? שמו לה חדש. חדש. יצא לה טוב. אז אין לה נפילה. לא, אין נפילה. ואני הלכתי לסופר ברקת. ואז אני מסתובבת ככה בין הדוכנים, ככה. פתאום אני רואה אותה. אורית, עכשיו את מזכירה לי אותה. לא הבנתי למה היא עומדת לי ככה זקורה כזאת. ואני אומרת לעצמי, מה קרה לאורית ככה, היא כזאת זקורה כזאת, ולא הבנתי מה קרה. ועכשיו את מספרת לי שזה הבלונים שהיא שמה. כן, הכי כיף לחבק אותה עכשיו. ממש, שלא תתפוצץ. שלא תתפוצץ. אז שדרג אותה. עכשיו היא וואו, משודרגת, מודל חדש. אז שדרג אותה הקרב הזה שיש לה. כן, למרות שעכשיו יש לה טיפול כזה ביולוגי מה עושה לה? קשה לה. שלשולים ולא טוב בבטן. את יודעת בכמה כסף אני קונה תה שחור, תה ירוק, תה סגול בשביל שירזה אותי ויעשה לי את ניקוי השלשולים. רעלים. אז היא מקבלת את הביולוגי וככה היא משלשלת. את יודעת עוד יותר מרזים מזה וגם מתחטבים מזה. כן. נשמע דווקא שסידר אותה הקרב הזה שיש לה. כן. סידר אותה. לא? סידר. אותה. גם ככה הייתה מסודרת וסידר אותה עוד וסידר יותר. אותה, ומה עם בעלה מרוצה מהגזרה שלה החדשה, זה גם נראה בטח עושה להם לי. פלפל בזוגיות. וואו. ככה נדמה לי, אני לא יודעת, מהחוכמת חיים שלי, בסך הכל אני אוהבת לנקות פה, אבל אני... נכון? לא חשבתי על זה באמת. כן. נראה לי עשה להם משהו לחיי משפחה, לחיי זוגיות התכוונתי, ראיתי איזה יפה השיער שלי, גם הוא גולש, גם הוא נראה יפה. מה היא הייתה בתפקיד אז מה היא אוהבת לעשות עכשיו ככה שהיא בבית שלה? קודם כל, היא עשתה לי סדנת בישול מהממת. זוכרת שסיפרתי לך עם עם הפרגיות? המקורמל. מקורמל, נכון. כל הזמן אתה עושה מקורמל, ואני לא כל מבינה יומיים. כבר מה אני עושה, מקורמל כולה, אז זה אורית עשתה לך אותה. והיא הולכת הרבה, הייתה הולכת לאיבן, או איך שקוראים לזה. כן. ובתי קפה והרצאות. קיצור, נהייתה איש סוסייטי, נהייתה סוסייטי. וכל היום כן. בבית, וכל היום בבישולים, וכל היום זה. אני חושבת, אולי הוא מתכנת לעשות איזה אקזיט מהערב. שכחתי להביא את החתולה שלי, רק רגע. מיצי. מתוקה, מיצי. תגידי, אז רגע, חשבתי שאולי רוצה לעשות איזה אקזיט מהעבודה ככה בלבחה. אני חושבת שכל התלונות וכל הזה וכל הזה וכל הזה, אולי זה בגלל זה קפץ עליה הסרטן. קרא לה רק מהעבודה. מה זה רק מהעבודה? תפקיד. מה? תפקיד חרא. שלא נלך פה לשמות אחריות. ולכל הבכירים ולכל הזה שרק מוסיפים עלינו את המועקות האלה. וואי מיצי. הרבה מועקה. הרבה מועקה פה היא עשתה, אז אולי היא רוצה לעשות אקזיט של... אני מציעה שהיא תעשה איזה אוכל מוכן או משהו. אולי הסרטנים של אורית. אולי תקרא לו הסרטנים של אורית. חיות המחמד. חיות המחמד של אורית. אורית. מה את אומרת? וגם תתפרנס, וואו. וגם אולי תיתן לי קצת, בכל אופן אני גרושה בלי ירושה, ותעביר לי ככה קצת קופסאות לקראת שבת. מה את וואו. אומרת? אורית, את מוכנה לזה? אורית, גם אני רוצה קופסאות. ממך ומהבנות שלה גם עושות עוגות. אז רגע, מה נאחל לה, ליבי? ליבי, מה נאחל לה, ליבי? בוא נאחל לה משהו. אוריתי, חמודה שלה. אני הכי אוהבת אותך בעולם. את אדם מדהים, את גיבורה, את
תמיד זקופה. שמת לב איך היא תמיד היא ככה? זקורה, היא זקורה. זקורה וזקופה, הולך זקורה. כזה, רוסיה כזאת. הרוסיות האלה. כן. הרגו אותנו, הרוסיות האלה. הורידו אותנו להשפתות. השפתות. בדיוק. אז פשוט יורדת, אצילית, פשוט- אצילית. אצילית, קצת כן. ללמוד ממנה על אצילות. האצילות, הנפש והגוף. והגוף והנפש. כן. והחלמה מהירה, חיים טובים. מה עוד? אני אאחל לה ככה, אני אאחל לה קודם כל שיהיה לה הרבה סקס, שיהיה לה פעילות, שיהיה לה ככה את החיטוב שלה, כן, שלה 90, 60, 60, שגם ככה כבר היה לה אותו, שיהיה לה אותו עוד. ואני אאחל לה את השמחת חיים, ואני אאחל לה את המאכלים, ואני אאחל לה את האלכוהול, וקצת פטריות, והרבה התנסויות ופיצוחים, ושלא תתחפלף עם כל מיני שטויות. הכל שטויות, הכל עף ברוח. את מבינה? אז את ובעלך וכולם שיהיה לכם רק טוב, את וכל הקרובים לך. בסדר? אנחנו אוהבות אותך מאוד. אוהבות אותך. שלחי מזל נשיקה ליבי, טוב. אפילו שאת אשכנזייה, צהובה כזאת סביב זה.